שלום, כאן גליה מימרן ואנחנו בסשן EFT להקלה על קדחת השחת. לא צריך להסביר הרבה, מי שיש לו יודע כמה זה מציק, כמה זה לא נעים, כמה זה מפריע להסתובב עם אף דולף ונוזל, עיניים שורפות, מגרד בגרון, מגרד באוזניים, מגרד בעור, לא נעים בכלל. לפני שנתחיל בסשן, כמה מילות הסבר ממש בקצרה על שיטת EFT, Emotional Freedom Technique. מי שרוצה ללמוד עוד, יש חומרים גם באתר שלי וגם בערוץ היוטיוב. אז שיטת EFT זו שיטה שמשלבת מזרח ומערב. אנחנו גם מדברים על מה שמציק לנו וגם מתופפים, מגרים נקודות שהם קצוות של מרידיאנים לפי הרפואה הסינית. מה שהטיפוף הזה מאפשר זה להשפיע על האמיגדלה במוח, במוח ההישרדותי. זה מוריד יחסית מהר את רמות הסטרס והלחץ והחרדה שאנחנו נמצאים בהם, ובעצם מפנה לגוף משאבים להירפא, להבריא בכל המישורים, גם הגופני, גם הרגשי וגם המחשבתי. אז איך הולך סשן של EFT? אנחנו מתחילים בטיפוף על נקודת הקראטה, קוראים לזה, זה בצד של כף כף היד. כאן אנחנו אומרים את משפט הפתיחה 3 פעמים. לא צריך לזכור שום דבר, אתם פשוט תחזרו אחריי בזמן שנעשה את הסשן. אחרי שאנחנו אומרים את משפט הפתיחה, אנחנו עוברים לתופף על שאר הנקודות. בכל נקודה אומרים משפט ואז עוברים לנקודה הבאה. הנקודות הן בתחילת הגבה, בצד של העין, מתחת לעין, מתחת לאף, בשקע של הסנטר, מתחת לעצמות הבריח יש פה 2 שקעים, אז אפשר פשוט עם כל כף היד, זה מכסה את זה בטוח. מתחת לבית צ'כי, בקו של החזייה, למי שיש, ובקודקוד. 2 הערות לפני שנתחיל, זה לא משנה אם זה ימין או שמאל, אפשר בימין, בשמאל, אפשר גם בשתי הידיים למי שנוח. והערה שנייה, אם במהלך הסשן אני אומרת משהו שהוא לא מתאר במדויק את מה שאתם מרגישים או חווים, אז שאתם חוזרים אחרי פשוט לתקן את זה, כי כדאי שזה יהיה כמה שיותר מדויק בתיאור של מה שאנחנו מרגישים. אוקיי, אז בואו נתחיל. בואו ניקח נשימה עמוקה, כמה שאפשר, גם עם האף סתום ונוזל. ונתחיל לתופף על נקודת הקראטה. למרות האלרגיה הזאת שיש לי, זה כל כך מציק. זה כל כך מעייף. זה בטוח לנוח ולהרפות עכשיו. אתם חוזרים אחריי, אחרי כל משפט. למרות האלרגיה הזאת, האף שדולף בלי הפסקה, הגירודים בכל מיני מקומות, אני נותנת לגוף שלי רשות להירגע. למרות האלרגיה הזאת, כל שנה אותו דבר, כבר נמאס לי. זה כל כך מעייף. וזה בטוח לנוח ולהרפות עכשיו. נתחיל לתופף על הנקודות. האלרגיה הזאת. תחזרו אחריי. כל שנה אותו דבר. האף דולף בלי הפסקה. העיניים שורפות וזולגות. מגרד בגרון ובאוזניים. זה מעייף. הגוף כל הזמן נלחם. וזה מעייף. רק המחשבה לצאת החוצה לפעמים יכולה להיות מעייפת. זה נמאס כבר. כל הנזלת הזאת, השיעולים, הגירודים, זה כל כך מעייף. כל שנה אותו דבר. עכשיו לא צריך להגיד כלום, פשוט נמשיך לתופף על הנקודות, ורק תהיו ככה בהקשבה לגוף. אם יש איזה סימפטום שהוא במיוחד מציק לכם, בואו נעבור נקודה. ככה לשים לב אליו, לשים לב לגוף.
אם יש איזו עייפות או מתח שעצורים בגוף, פשוט לתת לזה תשומת לב. לשים לב למאמץ שהגוף נמצא בו. כל הזמן להילחם באיזה אויב בלתי נראה. ולנסות לנשום כמה שיותר עמוק שאפשר. לשים לב אל הגוף. אפשר לעצום עיניים אם זה יותר נוח. לתת תשומת לב לגוף, לכל מה שקורה בו. ובואו נחזור לתופף ותחזרו אחריי. אולי אני יכולה לפתוח פתח לדרכים חדשות, לאפשרויות חדשות. לשחרר את כל הנזלת והשיעולים והגירודים האלה. ולהתחיל ללמוד, להרגיש בטוחה. להרגיש בטוחה בגוף שלי. להרגיש בטוחה בעולם שלי. להרגיש בטוחה בסביבה שלי. גם אם אני עוד לא יודעת איך. גם אם אני לא רגילה לזה. אני מוכנה לפתוח פתח. ולהתחיל לשחרר את כל הנזלת והשיעולים והגירודים האלה. ולהתחיל ללמוד. ולדעת שמותר לי. מותר לי להרגיש בטוחה בעולם. בואו ניקח נשימה רגע. ככה תקשיבו לגוף, תשימו לב אם יש משהו שקורה, תזוזה, משהו שעולה. כל דבר, גם אם לא קורה כלום, זה בסדר. ועכשיו באמת בתקופה הזו, שזו התקופה של האביב, אז אפשר ממש לעשות את הסשן הזה כל יום, אפילו גם פעמיים. עד שהעוצמות של הסימפטומים ילכו וירגעו. ועוד כמה מילים ככה לסיום. אלרגיה, תגובה אלרגית, הרבה פעמים מה שנמצא בבסיס של זה, זה איזושהי תחושה, הרגשה של חוסר ביטחון. לא מרגישים בטוח בעולם, בגוף שלנו, בעצמנו, בסביבה שלנו. כי אם נחשוב על זה רגע, תגובה אלרגית זה הגוף יוצא למלחמה באיזשהו אויב, שהוא בעצם לא אויב, הוא מזהה איזה חומר אלרגן כאויב, אבל זה לא באמת אויב. יש פה איזה דריכות יתר, הגנתיות יתר של המערכת, וזה הרבה פעמים מגיע במצב שאנחנו מרגישים בו לא בטוחים, אז דרוכים יותר מדי, תוקפים יותר מדי. אז אפשר ככה לטפל בבעיה של האלרגיה באמת מהיסוד, לרפא אותה כשאנחנו מתייחסים לכל האספקטים האלה, גם הרגשי, גם לבדוק מתי זה התחיל. הרבה פעמים זה מספר לנו מה קרה בחיים שלנו כשהאלרגיה הזאת התחילה. אז גם הרגשי, גם המחשבתי וגם הפיזי. אפשר להגיע אליי לטיפולים, לפגישות אחד על אחד. אז שיהיה לנו חג אביב שמח, כמה שפחות נזילות ודליפות. להתראות.